שהיא גם התנצלה מה שבצד השני והילד עם האות השביעית באלף בית אף פעם לא עשה גם שהוא קרא נאצים, גם טרוריסטים, הוא אף פעם לא התנצל אז היא התנצלה וזה מה שקורה שיש לנו ממשלה שלא נותנת מקום לנשים ואין מנכליות ובקושי יש שרות וזה בדיוק מה שקורה שאישה חזקה ומדהימה מדברת ואנחנו לא נשתוק, אנחנו נחזק את גלית מפה כי אנחנו דמוקרטיה, זוכרים? זוכרות? ולכל מי ששמו לה עיגול סגול על הפנים והדירו אותה ממרחבים ציבוריים בכל מיני סופרים אל תשכחו את זה השבוע שתלכו לעשות קניות פשוט אל תשכחו את זה כי מי שמדיר נשים מהמרחב שלו הנשים והגברים צריכים להדיר אותו בדיוק אתם יודעים גם איפה לקנות את החלב ואת הלחם של האנג'ל ואנחנו מזמינים ומזמינות את שילה ויינברג שהיא משלנו מטבעון מורה ומרצה להיסטוריה, אזרחות, ספרות ופילוסופיה בגמלאות חלק מבונות אלטרנטיבה בטבעון ופעילה בקהילה הלהט"בית ברמה המקומית והארצית שילה קדימה שומעים? כן.